הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. הרדיו הבינתחומי. הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי. בכל ישראל. 106.2 FM. גיק אאוט. גיק אאוט. כל מה שגיק. עם ינאי בנוח, הדס ניסן ואבנר מרב. אז נכנסתי לחנות חיות ואני אומר לה, שלום רב מוכרת! בפורים אני דופק קוספלי של ספר הג'ונגל, אבל סטימפאנק, כן, שיהיה מגניב. והנחש שקניתי רעב, יש לך פה את האוכל לנחשים שעשוי מאחוריים של חזיר? והיא כזה, מה שיש על המדפים זה מה שיש. אז אמרתי לה, לא, אני לא קונה, כי האנקונדה שלי לא בעניין, אם אין לך ישבן! איי, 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 ברוכים הבאים לפרק ה-60, מה האנקונדה שלי לא בעניין, אלא אם יש לך ישבן. ברוכים הבאים לפרק ה-67 של גיק אאוט, התוכנית השבועית. אני אליי ואני גיק גיימר וקומיקאי, ואני הוא הבאר, אליה נפל ברוס וויין. ואתה גיק אנקונדה. גיק אנקונדה. יחד איתי מגישים את גיק אאוט. הדס ניסן. ואבנר מרב. מה יהיה לנו בפרק הזה? סקירה ללא ספוילרים של שישה גיבורים, הסרט החדש של מארוול ודיסני. דיסני מלהקת את הג'וקר והרלי קווין לסרט. לסרט, לא לסרט, כי זה אי אפשר ללהק לסרט שכבר יצא. מארוול מלהקת את דוקטור סטרנג' ודדפול לסרט. מלחמת הכוכבים ושליחות קטלנית עם טריילרים קטלניים. אבנר נכנס לתא וידוי ועוד המון, אז בואו נתחיל. כמו כל שבוע אנחנו מביאים לכם את כל מה שחם בתרבות הגיק השבוע, מבזק, החדשות, כל הקליפים, התמונות והנושאים שאנחנו מסגירים במבזק זמינים לצפייה באתר שלנו geekster.co.il. גיק אאוט. תתאבדו בזהו, תתאבדו בזהו. השבוע נחשף הקאסט המלא של Suicide Squad, הסרט הבא של DC Comics ו-Warner Brothers, אחרי באטמן נגד סופרמן, שחר הצדק, והתקיים באותו עולם כמוהו, והולי וואו, איזה קאסט הם הרכיבו פה. וויל סמית' הולך לשחק את דדשוט, מתנקש קטלני. ג'רד לידו יהיה הג'וקר, האויב המושבע של באטמן. וואו, יפה, מוצלח, מוצלח. בוא נראה אם הוא יעמוד ברמה. מרגו רובי, נאומי מהזאב מוול סטריט, תשחק את הרלי קווין, פסיכיאטרית שהיא התאהבה בג'וקר והיא השתגעה בעצמה. פודינג? מה זה? פודינג. פודינג, כן. שזה קצת דומה לעלילה של הזאב מוול סטריט, פלוס תואר בפסיכולוגיה, אז לא תהיה לה פה בעיה. תום הרדי, ששיחק את הרשע ביין בסרט שובו של האביר האפל, לשחק את ריק פלאג, חייל מיומן. בהתחלה חשבתי שזה אותו שחקן, לשחק שני תפקידים שונים בסרטי באטמן, יכול קצת לבלבל את הצופים, אבל אז נזכרתי שאף אחד לא יודע איך הוא נראה בכלל, כי הוא עם מסכה, כל הסרט. נכון, לא. סוף סוף אני יכול להוריד את המסכה הזאת, איזה חום! ג'י קורטני, ששיחק באמת לחיות 5, ובאני פרנקנשטיין יהיה בומרנג, נבל שנלחם עם הדבר האוסטרלי הזה, איך זה נקרא? ניחשתם נכון? דיג'י רידו. לא, לא, הוא נלחם עם בומרנג, מזל שהביאו שחקן אוסטרלי, או שזה היה יוצא מגוגל, ג'י קורטני הוא אוסטרלי. והשמועות גם אומרות שלקס לותור, שגולם על ידי מרק זקרברג, סליחה, התכוונתי לקס לותור, שגולם על ידי ג'י סי אייזנברג, יחזור גם לסרט הזה. כן, אחרי שנראה אותו לראשונה בבטמן נגד סופרמן, כי מי צריך כוח על כשאתה מולטי מיליארדר? יחידת המתאבדים יצא באוגוסט 2016, וממש לא יקרה בישראל יחידת המתאבדים, כי כבר יש באותו השם סרטון תדמית של חמאס. There's been a trailer. Have you seen it? I've seen it. בשבוע שעבר הקלטנו את התוכנית לפני שצפינו בטריילר של סטאר וורס, אבל מאז אני אישית ראיתי אותו 400 פעם בערך. אני ראיתי אותו 405. כן, מאז שיצא הטריילר התבשרנו שהכל שמכריז על ההתעוררות של הכוח בטריילר הוא לא אחר מאשר אנדי סרקיס, משהו אולי מרמז שהוא יהיה בד גיא בסרט הזה, אבל זה עוד לא בטוח לגמרי. עוד פורסם השבוע שטריילר נוסף של סטאר וורס יוצמד ל-Age of Ultron, זה לא ברור אם זה יהיה הטריילר הבא שנראה או שיהיה משהו בין לבין, אבל לכל היותר אנחנו נחכה 5 חודשים עד הסניק פיק הבא שיהיה. יש לנו, זה נכון. הוא אמר לכם שהוא יחזור. הטריילר של שליחות קטלנית 5 סוף סוף נחת אצלנו השבוע. תודה למאזין בן קול ששלח לנו אותו ראשון, לפני כולם, אפילו לפני רועי ברדה. הוא ביקש שנציין. ארנולד שוורצנגר חוזר בתור הרובוט הקטלני מהעתיד, והסדרה עוברת ריבוט מוחלט. הטריילר מראה שהסרט התרחש במספר תקופות זמן שונות, ונותן, לפחות לי, הרגשה מאוד טובה לגבי הסרט הזה. הטריילר גם מראה לנו שארנולד שוורצנגר נראה מאוד חמוד עם שיער לבן. יש שם אחלה קאסט שכולל את אמיליה קלארק, דנריס קליסי טרגריאן ממשחקי הקאסט, וג'י קורטני שהזכרנו קודם, ונראה שהם באים עם אחלה רעיונות לסרט הזה. יש שם קטע שפשוט רואים את ה-T-1000, הרובוט שמשנה צורה, רודף אחריהם, והוא הופך את היד שלו לחנית, קורט אותה וזורק אותה עליהם. זה דרך גאונית לעבוד סביב החוק הזה שהם לא יכולים לשנות צורה לחלקים נעים. ככה קבעו את זה בשליחות קטלנית 2. זה מגניב. אם מזכירים אותו, חדי העין יבחינו בטריילר בהופעה קצרצרה של רוברט פטריק, T-1000 המקורי, שהוא מופיע בסרט, אנחנו לא יודעים על מה.
בכל אופן הסרט יצא ביולי 2015, ואם הטריילרים ימשיכו להיראות ככה, שני כרטיסים בבקשה. השבוע גם זכינו לחיזיון, תמונה של The Vision מ-Age of Ultron דלפה לרשת, והפעם מדובר מהדבר האמיתי, פוסטר של פרומושנל ארט שדיסני ביקשה להסיר מיד, אז מן הסתם מדובר בדבר האמיתי. הדמות נראית מאוד נאמנה לתלבושת האדום ירוק האיקונית של הדמות מהקומיקס. אבל בצבעים אחרים, הוא לא אדום ירוק בצבע. הוא כן. אז אולי התמונה כשפשוט... הוא ירוק אפל ואדום אדום דם. כן, לזה נראה כזה סגול כחול, אולי המסך היה דפוק. כן, הגיע הזמן שתחליף. שני כרטיסי מסך בבקשה. בכל מקרה מדבר שמסתמן שהעיבוד הוויזואלי של הדמות מוצלח מאוד. בראיון לקומיקס אליינס, גייל סימון הבטיחה שישבנו של נייטווינג יוצג לראווה בחוברת נייטווינג אורקל בשם השוויון ולמען זכויות אדם. יש. מצוין. But for the people. ייי. גייל סימון היא כותבת קומיקס הוותיקה של DC, היא המקימה של האתר נשים במקררים, שהוא אהוב עליי במיוחד. דיברנו עליו בעבר בתוכנית. כן, היא עובדת היום גם על סוניה האדומה של דיינמייט, טום ריידר של דארק הורס וגם על הסיקרט סיקס של DC. בראיון היא הדגישה את החשיבות של ייצוג בקומיקס ואמרה שהיא משתדלת לפנות לקהל יותר רחב, גם מבחינת דמויות סקסיות. הציטוט המדויק הוא, בוודאי שיהיה תחת של נייטווינג, אני הרי כותבת את זה. היא דיברה גם על הרקע הבעייתי של סוניה אדומה והדמות הטרנסג'נדרית שהיא כתבה לבאטגרל בניו 52, כל זאת עוד בריאיון המלא באתר של קומיקס אליינס, אנחנו כמובן נספק לכם לינק בדף בגיקסטר. עוד דמויות נוספות ליקום הסינימטי של DC, מי? והפעם נבלים, ינאי המפריען. השם המרשים ביותר שנזרק באוויר הוא אולי הסופר וילן החזק ביותר שהתמודד מול סופרמן אי פעם, שזה דומסדיי. לפי דיווחים, דומסדיי מופיע בשחר הצדק, שלא ידוע במה גודל התפקיד. בהמשך התוכנית גם נרחיב על מי זה ומה זה דומסדיי. שם נוסף שנזרק הוא אנטולי קנזייב, משהו כזה. A.K.A. K.J. Beast, סוכן מארגון הריגול הסובייטי, שבסרט כנראה יש אחד מה הנצ'מנים של לקס לותור, אבל אומרים שלא יהיה לו רובה במקום רגל, וזה קצת עצובי. מי הקלבר גרל של אימא? תמונה שדלפה השבוע לרשת, אבנר, אתה מצביע על עצמך, אבל אתה לא הקלבר גרל של אימא. אני סידרתי את המשקפיים. תמונה שדלפה השבוע לרשת מראה ככל הנראה את הדירקס מעולם מיורה. הדירקס, לא הטירקס, הדירקס הוא דינוזאור, היא דינוזאור מהונדסת גנטית שהולכת לגרום לכל הבלגן בסרט עולם היורה שיצא ביוני 2015. והתמונה די עקבית עם המעט מהדירקס שראינו בטריילר. הידיים נראות דומות מאוד, וסך הכל יש לה לוק די רפטורי כזה. עוד בידיעות פארק היורה, האם הטירקס מהסרט הראשון בסדרה תחזור? האינטרנט אומר שכן, אבל האינטרנט גם אומר שחייזרים חטפו את אלוויס, אז קשה להגיד. תמונה שעלתה לאתר של עולם היורה מציגה את הדינוזאורים שיופיעו בסרט, והיא מראה טירקס מצולקת, ומעריצים באינטרנט טוענים שהצלקות האלה נמצאות באותם מקומות כמו לטירקס מפארק היורה הראשון, זו שהצילה את הילדים מהרפטורים. מדענים אגב הגיבו בנושא, כי כנראה שכבר ייפעו סרטן, אלצהיימר, שפעת, נפוצה, הכל פטרו את העניינים האלה, ואמרו שזה אפשרי לפי הערכות שלהם לתוחלת החיים של טירקסים. מה שאני יודע זה שבא לי רפטור בורגר. דיברנו קודם על ליוקים בדיסי, וגם מרוול רוצה להכריז כמה ליוקים. משהו קטנצ'יק, לא רציני. זה רשמי! בנדיקט קמברבט, שהולך להיות, הוא משחק את שרלוק, והוא הולך להיות מחשף העל דוקטור סטרנג' בסרט סולו משלו שיצא בנובמבר 2016. תודה על הידיעה למאזין זמר גלפז בטוויטר. מרוול מוסיפה עוד קסם לעולם הסרטים שלה עם דוקטור סטרנג', ומעניין יהיה לראות איך ישלבו אותו בעולם שעד כה היה מאוד מבוסס בריאליזם ומדע. סביר להניח שההתחלה של זה אנחנו כבר נראה בנוקמים עידן אולטרון שיוצא במאי, יראה לנו את האחים הקסומים קוויקסילבר וסקארלט וויץ'. אגב, מה שקסום בהם זה שהשחקנים שמשחקים אותם, אירון ג'ונסון ואליזבת' אולסון, הם אח ואחות בסרט הזה, הם הצליחו לגרום לכם לשכוח שהם היו נשואים עם ילד בגודזילה. קריפי מאוד. עוד ליהוק חריף, יותר מצ'ימיצ'אנגה מלאה בפלפלונים, ריין ריינולדס חוזר לתפקיד דדפול. ריינולדס כבר שיחק את וייד המתנקש המקשקש ווילסון בסרט וולברין המקור, ועשה עבודה די טובה ככל שהתסריט נתן לו. לדעתי הוא בול לתפקיד, באמת שאני לא יכול לחשוב על השחקן יותר מתאים, כיף לשמוע שזה קורה. ושני ליוקים אחרונים, לועקו התפקידים הראשיים לסדרות הטלוויזיה של מרוול, ג'סיקה ג'ונס ולוק קייג', קריסטן ריטר שהייתה חברה של ג'סי בשובר שורות, ומייק קולטר שמשחק בסדרה הילו נייטפול, ייכנסו לתפקידים בסדרות שהן חלק מארבע סדרות שמרוול מפיקה יחד עם נטפליקס. הראשונה תהיה גיבורה על העיוור דר דביל, אחריה ג'סיקה ג'ונס עם הופעות אורח של לוק קייג', וסביר להניח שגם דר דביל יקפוץ, ואז לוק קייג' מקבל סדרה משלו, הרביעית תהיה איירון פיסט, ואז סרט שיפיש את כולם, ויקרא את The Defenders. לא יודע על מה הם מגינים, אבל זה בטח לא על הארנק שלי.
האביר האפל חוזר. דיווח חדש מצביע על כך שפרנק מילר, היוצר של הנובלה הגרפית הקלאסית The Dark Knight Returns, עובד על המשך ביחד עם מי שכותב בערך את כל בטמן היום, סקוט סניידר. בסיפור שהשניים עובדים עליו, הגיבורה דווקא תהיה קארי קלי, מי שהייתה רובין. יש, הג'ינג'ית. כן, מי שהייתה רובין בדארק נייט, וכנראה תופיע גם בשחר הצדק. וזה יהיה סוג של תפקיד שהיא מחפשת את המחליף שלה, כמו שהיה בקומיקס המקורי. ככל הנראה מילר לא יאייר את הקומיקס הפעם, אלא יהיה מספר אמנים בולטים של DC. נחכה ונראה. Take me down to the inhuman city. Up. Take me down. קאבר של חוברת הקומיקס Uncanny Avengers מספר 1 של מרוול רומז שהתיאוריות של הצופים נכונות וה-Inhumans בדרך לסדרה סוכני שילד. בסדרה הסוכן קולסון שעבר טיפול עם DNA חייזרי, הוא קצת השתגע, הוא לא מפסיק מאז לצייר תבנית של עיגולים וקווים, ובסדרה מתגלה שהתבנית הזו מובילה את הסוכנים לעיר סודית. עכשיו התיאוריה הרווחת היא שהעיר הזו היא העיר של ה-Inhumans, יצורים בעלי כוחות על שמקבלים סרט משלהם בעולם של מרוול בנובמבר 2018, קצת נראה הגיוני. סתם תיאוריה אבל, נכון? הפלא ופלא, חזיז ורם, על הקאבר של הקומיקס של ה-Inhumans, פתאום הופיע התבנית הזו. איזה צירוף מקרים. אחלה פירורי לחם פיזרתם לנו פה, תודה, מרוול. אישית, אני רק מקווה שכשקולסון יגיע לעיר של ה-Inhumans, הוא לא יהפוך לקפטן קרק ויגיד, תגידי, יש פח Inhuman? רוצה קצת? אוי ובוי לנו. פגי קארטר מרביצה לנאצים, חדשות טובות, מעריצי מרוול. הסדרה הסוכנת קארטר שתיקח את מקומה של סוכני שילד, כשזאת תצא להפסקת אמצע עונה בינואר, תתחיל עם פרק כפול. כפול מהאקשן, כפול מהכיף, ייי. אבל שיקרתי בכותרת, היא לא באמת תרביץ שם לנאצים יותר מדי, כי הסדרה מתרחשת מיד לאחר מלחמת העולם השנייה. לא כל כך זה לא שלא נותרו נאצים להרביץ להם אחרי המלחמה, אבל אני לא רואה את פגי טסה לארגנטינה לתפוס אותם, זה לא נראה לי. חברת ואלב השיקה השבוע שירות חדש של סטים, שנקרא סטים ברודקאסטינג, המאפשר צפייה במשחקים של שחקנים אחרים בזמן אמת, בדומה לשירות של טוויץ'. זאת אומרת שתוכלו לשבת ולצפות בחברים שלכם משחקים, אולי לתת להם מצות או משהו יותר סביר ללעוג להם כי הם גרועים. כן. איזה אפס, איך לא הרגת אותו? כרגע אפשר לצפות רק בשידור חי, אין אפשרות לבוא ולצפות בטורניר של אתמול או משהו, שזה קצת חבל. הפיצ'ר החדש עדיין בבטא, אפשר להפעיל אותו בקלות בתוכנה של סטים, לא צריך להוריד או להתקין שום דבר נוסף, אז תנסו את זה, תגידו לנו מה אתם חושבים. אדיר, אדיר. זהו לחדשות השבוע, אם לא הזכרנו את זה, כנראה שזה לא חשוב. חושבים שפספסנו משהו, רוצים להמליץ על נושא לפרק הבא, דברו איתנו בפייסבוק או בטוויטר, בפייסבוק אנחנו Geekout בעברית או באנגלית, ובטוויטר אנחנו @geekoutil. אתם מוזמנים גם לפנות אלינו ישירות, אותי אפשר למצוא בפייסבוק תחת ינאי בן נוח בעברית או באנגלית, ינאי באנגלית זה YANAY, ובטוויטר אני @ynaibn. הדס? אותי אפשר למצוא גם בפייסבוק וגם בטוויטר, כדס. אבנר? אותי אפשר למצוא בפייסבוק, באנגלית אבנר מרב עם וואי, בעברית אבנר מרב עם יוד, ובטוויטר כרוכית אבנר 82. לפני שנמשיך בתוכנית, אני רוצה להזכיר כמה דברים. אחד, החבר'ה בגיקסטר עושים אירוע מיוחד לכבוד עליית החלק האחרון של ההוביט, ההוביט השלישי, צבא חמשת הצבאות. צבא חמשת הצבאות, כן. קרב חמשת הצבאות. הוא עולה לאקרנים, והם עושים משהו מגניב. כתבו לחבר'ה בגיקסטר, למה סרטי ההוביט מיוחדים עבורכם? שילחו למייל miri@geekster.co.il ותשתתפו בהגרלה. כנסו לגיקסטר.co.il בשביל כל הפרטים. ועוד דבר שאני רוצה להזכיר, בעוד 3 שבועות אני עושה ערב סטנדאפ מיוחד על קומיקס, סטנדאפ פיסטים שביניהם אבנר מרה ואני, אבנר מרה פה שלנו, שלום ולא, כן, יפה, קצת בדילי, הולכים להריץ בדיחות על קומיקס והולך להיות מעולה, אם לא יצחיק, יש לי מכלים של גז ג'וקר לשחרר בעולם, שזה מצוין בשבילי, אני עושה את זה בשיתוף חנות קומיקאזה שמאחלה חבר'ה, אז אל תפספסו, תבואו, ניפגש שם, אחרי הופעה אנחנו גם עושים מפגש מאזינים בבית קפה ליד, אז יהיה מגניב, זה ביום שני 22 בדצמבר, נר שישי של חנוכה ויש חופש, אנחנו מסיימים מוקדם כדי שמי שתלוי בתחבורה ציבורית או הורים יכול. לפרטים חפשו סטנדאפ קומיקאזה בפייסבוק או ללחוץ על הלינק באתר שלנו. ואם יש לכם שאלה, כל שאלה, אתם פשוט מוזמנים לפנות אליי ישירות בפייסבוק או בטוויטר. גיקטאג. גיקטאג. בשבוע שעבר שאלנו אתכם את מי מהפנטסטיק פור הייתם הורגים ואיך. הגיקטאג שלנו היה הashtag גיקטלני, בוא נראה מה המאזינים כתבו לנו. הראל כהן כותב לנו בפייסבוק, לא יודע את מי הייתי הורג ספציפית, אבל אני כן יודע שאני פשוט יכול לשחק במשחק לגו של מרוול ולהיפסל בכוונה, מה שיגרום לאחד מהם להתפרק לחתירות לגו קטנות שוב ושוב ושוב. הראל, זה באמת נשמע כיף. את זמר גלפס כותב לנו בטוויטר, אני הייתי מעביר את The Thing לעולם של פוקימון ומתקיף אותו עם היידרו קנון של בלסטויז, כי מים חזקים על אבן איכשהו? זה מה שהוא כתב. זמר, אם זה באמת קורה, הייתי רוצה לראות את ג'וני סטורם נלחם בצ'אריזארד, זה יכול להיות חמודי כזה. אבירם מלובצקי כתב לנו בפייסבוק, הייתי עושה מה שכל אדם הגיוני ובר דעת היה עושה, הייתי מכניס אותם למשחקי הרעב ונותן להם לריב על הנושא הזה בעצמם. אבירם, זה רעיון לא רע, אפשר גם להכניס אותם למשחקי הרעב ולהרעיב אותם, זה גם אופציה. תומר סויקר כותב לנו בפייסבוק, ג'וני, את שני החברים הטובים שלו יפתו אותו לבית נטוש ויראו בו עם רובי מים עד שידאח למוות. סו, ריד יקבל את הראש הבלתי נראה שלה בקופסת קרטון, תודה
הודות לקווין ספייסי, לא בדמות ספייסי עצמו. אהבתי מה שתומר עשה פה, זה כאילו כמו בשבעת חטאים, שבעה חטאים, what's in the box, ואז הוא פותח את הקופסה והוא כזה, no, seriously, what's in the box, אני לא רואה את זה. ריד, אחרי המוות של סו, יפרוש מהמדע וגבורת העל ויחזור לאהבת נעוריו, נגינה בתופים. במהלך סשן אינטנסיבי מקל טיפוף יישבר ויחדור דרך עינו. וויפלאש, רפרנס לוויפלאש, אותו שחקן. בן, היחיד שישאר בחיים כי אחוות יהודים. תומר צודק, כל ישראל אחים, גם אם מפלצת אבן ענקית. את מתן שיבר כותב לנו בטוויטר, מתן מציע אגב גיקטג אלטרנטיבי לגיק קטלני, פנטס גיק פור. הוא כותב שהוא היה מעביר אותם, מעביר אותם ליקום של דארק סולס, ויהיה להם מזל אם הם יסיימו את הטוטוריאל. קודם אני אמרתי קודם שאני רוצה ג'וני סטורם נגד צ'אריזארד, אבל נגד דרקון נשמע הרבה יותר טוב, הרבה יותר אפי. נתנאל ברקוביץ כותב לנו בפייסבוק, הייתי לוקח את סו סטורם ושם אותה מול חבורה של ארסי מטומטמים, ואחרי שהם היו יורדים עליה שהיא בלונדינית מטומטמת ושלכוח על שלה אין שום יכולות התקפתיות, היא תהפוך לבלתי נראית לנצח ולא תחזור יותר, ואז היא כנראה תמות מרעב או משהו כזה. נתנאל, אני די בטוח שזה מה שהם עושים עם האוריג'ין שלה בסרט החדש. חיליק חיימוביץ כתב לנו בפייסבוק, הייתי מאפנט את ריט ריג'רס כדי שיסביר לג'וני סטורם שהוא מסוגל להתחמם לסופרנובה בריבוע, ואז הוא היה נשרף מעצמו. ועל זה אני רק יכול להגיד לחיליק, בירן! טל מיכלס כותב לנו בפייסבוק, לא צריך להרוג אותם, פוקס כבר יעשו לנו את העבודה השחורה. טל מיכלס מנבא כישלון קופתי. לנבא כישלון קופתי, אגב, זה חייב להיות כוח העל הכי גרוע בעולם. הכי גרוע בעולם. הגיקטג השבוע, איך גייל סימון כותבת, תציג לרעבה את ישבנו של נייטווינג. הגיקטג שלנו הוא השטג נייטגיק, נון יוד יוד, תת גוף יוד קוף. אמרתי נכון? אמרת גוף. גוף, אין עוד כזאת, נכון? אין גוף. אז בואו נעשה את זה שוב. נון יוד יוד, תת גימל יוד קוף. כן. גוף, שמוף. נייטגיק, השטג נייטגיק, אז איך זה יקרה? עדס, איך זה יקרה? אני חושבת, כאל המסורת של DC, הוא ייפול למחל חומצה, והתלבושת שלו תימס. כן, הגיוני, הגיוני. ראינו את זה בעבר. אבנר? תשמע, דיק גרייסון הרי היום הוא סוכן חשאי, הוא כבר לא נייטווינג, הוא גרייסון. אז אני חושב שהוא מסתנן לאי נופש של נבל העל דוקטור פונדלבוטום, שם אסור להסובב בלבוש מלא. כדי להשתלב ולבצע את משימתו, גרייסון חושף את עכוזו ומבושיו, אולם מכיוון שהוא דמות קומיקס, התחת שלו מושלם מדי והכיסוי שלו נחשף, אתה יודע משמע. אני אומר שהוא פשוט התמזמז עם קאטוומן על הגג של המשטרה בגותם, ומפה לשם הם התיישבו על הבאט סיגנל, והתחת שלו מוקרן על השמיים, זה כל הכיר. אשטג באט סיגנל. באטמן, כן. זה באטמן, באט סיגנל. אוקיי, דיברנו קודם על דומסדיי. מי זה דומסדיי? מה הוא רוצה? מי זה דומסדיי בכלל? ספר לנו עוד. של מי? של באטמן? של סופרמן? מעולם של DC? מה הוא רוצה? דומסדיי הוא הפיט הכי גדול שלו בלי ספק. his feet, לא סתם. ההישג הכי גדול שלו. דומסדיי זה כאילו התשובה הדיסית לאפוקליפס? כאילו סוף העולם וסוף העולם? זה הרעיון? תשמע, הם בני בערך אותו גיל, זה כן. אולי יודע מה לא, אולי דומסדיי יותר זכן. היו ביחד בתיכון. הם מרביצו, לא, דומסדיי, הוא הרג את סופרמן, בתכלס, ספוילר, זה קרה ב-90s. עקרונית הוא קיים רק כדי להרוג את סופרמן, בייסיקלי, כדי שדיסי יוכלו להוציא חוברת עם כותרת של סופרמן מת. זה תפקיד לא רע. זה מאוד 90s, בוא נגיד. אני לא חושב שזה נכון, זה דמות שיש לה אוריג'ין סטורי דווקא ממש מעניין. אוריג'ין סטורי שהיה מונפץ מהתחת. ממש לא, היה מדען שברח לשמו קריפטוני, אלפי שנים לפני סופרמן. מה? ברטרון. אוקיי, ברטרון, שהוא רצה ליצור את היצור העל, את הקריפטוני העל. אז הוא לקח תינוק ושחרר אותו בווילדרנס הנוראי של קריפטון, ונתן לו לשרוד, וכל פעם שהתינוק הזה מת בווילדרנס, הוא לקח את ה-DNA שלו באותו מצב ושכפל אותו. ואז הוא למד לשרוד, כל כך זה אחלה אוריג'ין סטורי, והוא למד לשרוד את כל הווילדרנס, עד שבסופו של דבר הוא נהיה הלוחם הכי סורווייבר שאפשר, ויש לו דם קריפטוני. אז מרוב שהוא היה כזה מניאק, כאילו מרוב שהוא היה כזה בדאס, הוא הלך ורצח את כל מי שהיה במעבדה, ואז הוא הסתובב ביקום, ועד שסוף סוף דמות שקראו לה, רגע, זה רדיאנט, רדיאנט שעשוי מפיור אנרגי שנוצר במיוחד בשביל לחסל אותו. אתה בטוח שזה לא אבא של סטארלורד? נראה לי אתה מתבלבל. אז לא, אז רדיאנט חיסל אותו, שמו אותו במין סרקופג חללי, הגלו אותו. אתה בטוח שזה לא אפוקליפס? זה שוב מתחיל לשווה כמוהו. אז הגלו אותו, הוא מן הסתם מכל התלת הזה ביקום, ונחת לפני 1,000 שנה. אנחנו פאקים מגנט לפריקס האלה, אין דברים כאלה. לפני 1,000 שנה נקבר בזה, בכדור הארץ. היה זכור ברוך. כן, היה לי brain fart. והעניין הוא ש... מה, זה נורא מגניב, כי איזה 5 חוברות לפני שהוא התמודד מול סופרמן, הפאנלים האחרונים בכל חוברת של סופרמן, היה אגרוף שמכה בצד של קופן, כמו בקיל ביל. שהוא מנסה לפרוץ... לא, זה היה ממש מגניב. זה נשמע לי ממש מטופש. כאילו, יצרו אותו... למה? למה המדען כאילו ביטח אותו, שיבט אותו, הוא רצה ליצור את האדם המושלם. למה?
מה זה למה? לאיזה סיבה? זה מטורף, מה זאת אומרת? כי אז יש לו אדם מושלם, הוא יכול להגיד לחברים שלו, היי, רוצים קפה? האדם המושלם יכין לנו אותו. כן, ואז דומדי הוא מתחיל להשמיד דברים, הוא פשוט משמיד דברים, for no reason. למה for no reason? הבן אדם מגיל אפס זרקו אותו בווילדרנס לשרוד, הוא עצבני בטירוף. הוא פרנקן קריפטון שטיין, הוא כועס מאוד. לא יודעת אפילו שיש יהודים בקריפטון, ומסתבר. כאילו, הוא מנסה להרוג את סופרמן, שוב. בלי סיבה מיוחדת, אין להם שום זה לא נכון, סיוד. זה לא נכון, יש לו, הוא מריח שהוא קריפטוני ויש לו אוטומטית אנטגוניזם לריח של הקריפטונים. אופה. זה לא. זה ממש מוזר. קרה לי פעם. אבל לא, זה ממש לא דמות, תחשבי, אז הבן אדם הזה, כל חייו. סופר נראה לי צריך סופר דאודורנט. כל חייו הריח הזה אמר לו, מנסים לחסל אותי, מנסים להרוג אותי. כן, ואחרי ש... הוא לא הבן אדם, הדומסדי. כן, וגם אחרי שכאילו סופרמן הביס אותו, או הם הביסו אחד את השני, סופרמן אחר, שיגר אותו לחלל בסרקופג אחר, אני חושבת. בלי שום סיבה, כי הוא לא ידע שהוא יחזור לחייה. לא, זה שהמוות של סופרמן, הוא גרם לאחד התקופות הכי מחורבנות ביקום של סופרמן, כאילו של DC, עם כל האנשים שבאו להחליף אותו, וכל נורא התבלגנו שם, וכשהוא חזר, הוא חזר בתור פיור אלקטריסטי ובלו סופרמן, והיה שם בלגן מטורף ולא כיפי, עד שעשו... למה הוא נראה כמו חייזר? יש איזה תשובה לגבי זה? בגלל הניסויים האלו? כאילו, הוא כל פעם מתפתח אבולוציונית. יש לו כוח הסתגלות, כמו דאווין מ-X-Men. אני חושב שזה ממש מגניב. כן, הוא ממש מגניב. אגב, הוא גם מת. בקרב עם סופרמן, אבל הוא קם לתחייה מאוד מהר. אבל הוא כזה totally worth it. לא, אבל הקטע שהוא קם לתחייה, כל מה שהוא קם לתחייה, הוא חסין לדבר האחרון שהרג אותו. אז הוא עכשיו עוד יותר מסוכן. זה בקיצור, זה דמות ממש ממש מגניבה, ואם נזכה לראות אותו בשחר צדק באיטרציה קולנית כמו שצריך, זה יכול להיות מאוד מאוד מגניב. טוב, דיברנו קודם בתוכנית על הטריילר החדש של סטאר וורס, כולנו ראינו אותו, ואז ראינו אותו שוב, ואז ראינו אותו שוב, ואז ראינו אותו שוב, ואז ראינו אותו שוב, ואז העיניים שלנו דיממו, הלכנו לאופטימטריסט, ראינו אותו עוד 1,000 פעמים, וכולנו שמנו לב שיש איזה מין דרויד חמוד קטן, R2D2 כזה, אבל הוא לא R2D2, שהוא נראה כמו כדור, והוא מתגלגל לו, והוא הכי חמוד בעולם, ומי זה? מאיפה הוא הגיע? מה הסיפור שלו? אדס, מה מי זה? זה גיק מפיק שלנו השבוע, שלא הגדרתי, כן? זה פה כדור. צ'ובאקה הוא בעצם פוקימון, וזה הפוקדור שלו. לא ראיתי את זה עד היום, גאוני. ושלוחים ללכוד את צ'ובאקה. כן. אדיר. תשמע, הסצנות בטאטווין צולמו הרי באבו דאבי. כן. ואבו דאבי זה באמירויות, והאמירויות מערכות מונדיאל 2022. אז לקראת המאורה, כמעט ואין חלקה באבו דאבי שאין במשחק כדורגל. כי הם רוצים איזה מהלך נסיכותי של להכין את המדינה לקראת המונדיאל, אוקיי? אז כדורגל אחד נבעת בטעות לתוך סט הצילומים, והמצלמה עקבה אחריו, ואתה יודע, אז הבמה, קצת לא מסתכל, וכשהגיעו לצפות בחומרים, ראו שכל החומרים מוחקו, למעט המעקב אחרי הכדור. אז ג'יי ג'יי אברמס עשה ג'ורג' לוקאס, והוסיף ראש של דרואיד ב-CG על הכדור, אוקיי? ואגב, בשל תקלות דומות, בסרט יופיע גם דרואיד שחלקו התחתון זה כלב, וסטורם טרובר שרוכב על נקניקיה. טוב, אני חושב שאולי אתם חושבים שהוא חמוד כי ראיתם אותו רק לשנייה בערך, אבל מדובר פה באחד הסיפורים הכי אפלים בתולדות סטאר וורס. הרובוט הזה הוא הגרסה הטאטואינית ל-Human Centipede, אוקיי? איפשהו בגלקסיה הרחוקה הזאת יש מדען מטורף ורשע, כנראה מבטא גרמני כי זה די חובה, שחוטף... דוקטור פונדלבוטם. הוא חוטף R2D2s וחותך להם את הראשים, החצי עיגול שלהם, הוא מרכיב מזה רובוט אחד עגול, פרנקנשטייני ומזוויע, זה נוראי. החיים של הרובוט הזה הם סבל מתמשך, וזו הסיבה שהקטפרייז שלו בסרט הזה הוא I am a robot, why do I live? Please kill me. מי שמכיר את עיניים מכיר את הקטפרייז הזה. מפעם לפעם אנחנו בגיקה אותו אוהבים להביא לכם סקירה של משהו גיקי ומגניב. השבוע הוא פה, שישה גיבורים, הסרט החדש של דיסני ומרוול, הגיע סוף סוף, איזה כיף. בוים על ידי דון הול וקריס וויליאמס, הסרט מספר לנו, מראה לנו את ריין פוטר שמדובב את הירו, ילד צעיר וגאון שמצטרף לקבוצת מדענים ורובוט אחד, סקוט אדסיט, פיט מרוק 30 וביימאקס, הרובוט, ג'יימי צ'אנג מיהו, מעיר החטאים על מה להרוג אגב, היא מדובבת את גוגו טמאגו, דיימון ויינס, קואץ' מניו גרל, הוא אוסאבי, וג'נסיס רודריגז היא הני למן, וטי ג'י מילר הוא פרד, שהוא לא מדען, אבל הוא כן מסתובב איתם, כי איכשהו תמיד יש חבר סטלן בכל קבוצה. איך זה קורה? אני לא ברור לי. אנחנו לא נספיילר פה את הסרט, זו סקירה ללא ספוילרים, אז לידיעתכם. הירו גדל עם אח שלו טדאשי בעיר סן פרנסוקיו, שזה ערבוב של המערב, המזרח החוק, טוקיו, סן פרנסיסקו. עשוי מדהים. מגניב ממש. אנחנו רואים בתחילת הסרט את הגולדן גייט בסגנון אוריינטלי. יש לנו עוד שוטים של עצי דובדבנים ברחובות סן פרנסיסקו. זה מאוד כזה לוק מאוד ייחודי לסרט, אבל שמשלב את שני הדברים האלה. עשוי מאוד יפה, אני חושבת. הסרט סובב מאוד סביב...
האירועים שקורים בחיים של הירו אחרי איזושהי טרגדיה, אוקיי? אני אגיד את זה ככה, כי אנחנו מסביב לספוילר פה. והירו בעצם הוא ילד מאוד מאוד חכם, הוא ילד מאוד גאון, הוא בונה רובוטים בבית, והרובוט הראשון שלו פשוט נראה כאילו בנה אותו משישה בת פלאגים, אני לא יודע, רק אני, ככה זה נראה, אני מצטער. אבל בגדול, מה חשבתם על הסרט? תשמע, אני מאוד מאוד אהבתי את הסרט, אני חשבתי שוויזואלית הוא מאוד מאוד מרשים, הוא עשוי פנטסטי, השילוב של העיצוב היפני עם האמריקאי בכל פריים ופריים ממש יפה וניכר ועשוי מעולה. אני חושב שהעלילה הייתה כיפית, לחץ על כל הכפתורים הנכונים, אני חושב שהנבל היה ויזואלית ממש מגניב, כאילו לא מבייש אף סרט סופר הירוז. נכון. גם העובדה שהוא מאוד אמורפי, מדהים בעיניי, אני לא ארחיב יותר, אבל זה ממש... הוא משנה צורה, לזה אני מתכוון. כן, לא, אבל כאילו, הדרך שבה הוא מתקדם, הדרך שבה הוא... הכל מאוד אמורפי. אגב, אם שמתם לב, אני מקווה שאני לא אספיילר, אבל החליפה של הנבל, כשרואים אותה מקרוב לקראת סוף הסרט, רואים שהיא עשויה לגמרי מהאוסהולד מטריאל. אז אין פה שום דבר סופר גיבורי בחליפה שהוא בחר ללבוש. לא, לא שמתי, מודה שלא שמתי לב. אני ארחיב לך בהמשך שלא נספיילר. ודבר אחד שהפריע לי, זה שהדמויות היו שטוחות מדי. למעט הדמות של הירו והדמות של ביימקס. כשאר הדמויות היו שטוחות מדי, אתה לא מבין את המניעים שלהם עד הסוף, אתה לא מבין עד כמה... באמת הם, למה הם עושים מה שהם עושים. זה סרט, הוא קצת פשטני, הוא מאוד מאוד צפוי גם, אבל זה סרט ילדים אחרי הכל. כאילו זה כיפי וזה מצחיק, אבל זה הרגיש, האמת קצת קצר מדי, בגלל שאנחנו לא מקבלים זמן עם שאר הדמויות, כי אתה יודע, אתה מקבל סטריאוטיפים וזהו, אני לא זוכרת את השמות בחצי מהם. כי הן דמויות תומכות, הן לא... כן, אבל אם זה טים, אז הוא היה יכול לבנות רובוטים, וזה היה מרגיש את הדבר. במידה הזאת אני מסכים איתך, כי זה לא באמת סרט על צוות, זה קצת סרט על צוות, אבל בתכלס סרט על הירו. כאילו, סרט על הירו וביימקס, על היחסים שלהם ועל כאילו, על מה שקורה שם. עכשיו, אני כאילו, נגיד, באמת הם סטריאוטיפים, כי גוגו נגיד, גוגו טמאגו, היא דמות נשית אמיצה וגיבורה, ואני יודע שהיא כזו, כי ציירו אותה עם גוונים כחולים בשיער. זה נהיה פשוט הסמל הדמות הזו, בסרט לגו זה היה אותו דבר, בעוד סרטים. יש לה את המשפט, אבל שאהבתי, נורא אהבתי את המשפט הזה, woman up, היא אומרת, כאילו, במקום man up, במקום תהיה גבר. הם תרגמו את זה כתהיה גבר. זה היה מזעזע. הדמויות מאוד מגוונות, יש ייצוג והכל, אבל הכל מרגיש לי נורא ריק ושטחי, כאילו זה רק כי צריך להיות פוליטיקלי קורקט ולא בגלל שהם באמת רגישים לנושא. זה מרגיש לי כאילו הרכיבו את הסרט הזה במעבדה ולא יצרו אותו מתוך אהבה לז'אנר או משהו כזה. אבל סך הכל סרט מאוד כיפי ומקסים, כמה אתם נותנים לו? 6, היה שטחי מדי. 7.5. 7.5, ואני באמת ממש נהניתי, צחקתי בטירוף, בעיקר מהסצנות של ביימקס, אז 9. בכיף 9. בכל שבוע אנחנו מביאים לכם משהו מגניב שעלה ברשת שלנו, משהו שאתם פשוט חייבים לראות. השבוע יש לנו בשבילכם את הטריילר של סטאר וורס 7 שיצא בשבוע שעבר, וכבר יצאו כמה פרודות של מעריצים. כמה וכמה, וואו. כן, הראשון הוא הגרסה המיוחדת של ג'ורג' לוקאס, שכוללת הרבה CGI ממש גרוע. והשני הוא הגרסה המיוחדת של ג'י ג'י אברמס, שמלאה בלנס פלר, שג'י ג'י כל כך אוהב. בקטע עם הסייבר, אתה פשוט מתעבר. אוי, אדיר, אדיר. את זה דווקא לא ראיתי, את השני ראיתי. אתה פשוט חייב לראות. שמישהו ישלב את זה, זה יהיה אדיר. אם יש לכם משהו שאנחנו חייבים לראות, אנחנו נשמח מאוד ואולי אפילו נמליץ עליו בגיק-אוט, בסוף הפרק ניתן דרכי יצירת קשר איתנו. אוקיי, כולנו פה בגיק-אוט גיקים ברמה חברנו, נכון? כן. כן. כולנו יודעים את כל מה שגיק, מכירים את כל מה שגיק, ויכולים ללמד את כל מי ששואף להיות גיק, נכון? נכון. לא נכון! הפינה הזו היא המקום להתוודות על חורי השכלה הגיקית שאתם צריכים לסגור, דברים שמעולם לא עשיתם, ושאר חטאים כלפי האלו גיק. כנסו לתא הוידוי. אבנר, היום אתה בתא הוידוי, כנס לתא הוידוי, חזור אחריי. ברך אותי ג'וס אלוגי קווידון כי חטאתי. אני מצהיר, לא, ברך אותי, ברך אותי ג'וס אלוגי קווידון כי חטאתי. מה הוידוי שלך? אני צריך לעשות 50 הל היידרה. בוא נראה, בוא נראה יותר. תשמע, אתה יודע שאני אוהב קולנוע, ואתה יודע שאני גם ביקורתי כלפי קולנוע, אבל אני מוכרח להודות שיש כמה דברים כאלה שכולם ראו, ואני לא ראיתי. ואני אפרט כמה כאלה. זה הולך להיות סטאר וורס. לא, לא. סטאר וורס, כן. אוגד, אני הולך להתעצבן, תרחיקו את המים, תרחיקו ממני הכל, תרחיקו את העולם. לא, תקשיב, אוקיי, קודם כל, נתחיל בקטנה, נתחיל בקטנה. בלק הוק דאון לא ראיתי. אוקיי. גם אני לא. כן, אבל זה לא... אדס, תגידי על כל מה שאני אגיד גם אני לא, כי את צופה בסרטים מז'אנר מאוד מאוד ספציפי. כן, גיקים. אוקיי. את סייבינג פרייבט ריין לא ראיתי. לא הפסד את זום. אבל... זה סרט טוב. כן, אבל זה כאילו סרטים שכולם... אוקיי, הנה סרט שכבר הזכרת בתוכנית ולא ראיתי. כן. 7, שבעה חטאים. לא. לא ראיתי את 7.
לא, שבחת, לא, אתה מדבר איתך על סרט אחר, זה עם ברד פיט ומורגן פרימן. לא ראיתי. טוב, זה כל סרט עם מורגן פרימן. אני אגיד לך עוד יותר, יותר גרוע מזה, אני פעם זיבזבתי בטלוויזיה וראיתי את הדקה האחרונה של הסרט שלה. What's in the box? Oh, God, לא ראית שבעה חטאים אף פעם, זה אחד הסרטים האהובים עליי בעולם. אבל חכה, זה לא הקודקה. אוי ובוי. הוא הולך להכאיב לי עוד, למה אתה עושה לי את זה? הסרט שהחור בהשכלה הקולנועית הכי גדול שיש לי, בלי ספק, זה שלא ראיתי את שתיקת הכבשים. לא. לא. עם חניבה לקטר. אוי ויזמר. זה החור הכי גדול. אנחנו פה להתוודות, אני מתוודא, זה החור הכי גדול שיש לי בהשכלה. אתה יודע מה זה סרטים, אבנר? אתה ראית פעם סרט בחיים שלך? כאילו, איך לא ראית את... עזוב. עזוב, ריין וזה, סבבה. איך לא ראית שיבת חטאים? שיבת חטאים? כן, זה הקיצור. איך לא ראית את שיבת חטאים ואת שתיקת הכבשים? שתיקת כבשים. שתיקת כבשים. איך לא ראית את זה? זה בלתי אפשרי. אני אגיד לך יותר מזה. יש אנשים, יש ילדים באפריקה שנולדו אתמול והם כבר ראו את הסרט הזה. אין להם טלוויזיה, אין להם קולנוע, הם ראו אותו. אני עדיין לא יצא לי לראות, אני מפחד להשלים אותו לבד בלילה. אני לא יודע איזה הלקאות לתת לך, אני... האמת שאני לא כועסת כל כך, כי זה אמנם מאוד חמור, אבל זה לא בעיה גיקית. זה לא סרטים גיקים. אבל שתקעת הכבשים זה כאילו, זה כזאת אבן פינה בתרבות הפופולרית של... כן, גיק שלא ראה את הדברים האלה. בסדר, אבל זה לא כמו להגיד, אני לא ראיתי את איירון מן. מה שאתה צריך לעשות זה להצליף בעצמך. אה, גם את איירון מן. אתה צריך להצליף בעצמך עם השרשראות הבוערות של, איך קוראים לו, עם הגולגולת הבוערת של מארוול. גוסט ריידר. גוסט ריידר. כן, ואני צריך to put the lotion in the basket or get the hose again. בהחלט. זהו לפרק ה-67 של גיק אאוט, התוכנית השבועית. על כל מה שגיק. אם יש לכם שאלות, תיקונים או וידוי משלכם, אפשר לספר לנו על זה בדרכים הבאות. לי קוראים ינאי בן נוח, ובפייסבוק אפשר למצוא אותי תחת השם הזה, בעברית או באנגלית. באנגלית ינאי זה YANAY. הטוויטר שלי הוא @YANAYBN. ערוץ היוטיוב שלי הוא youtube.com/YANAYCOMEDY. אתם יודעים, אתם יכולים למצוא שם פרקים של גיק אאוט, פרקים של גיק אאוט, ספוילר, ריפיק, את הסטנדאפ שלי, ועוד הדס, איך אפשר למצוא אותך? אותי אפשר למצוא גם בפייסבוק וגם בטוויטר, כי הדס ניסן. נכון, נכון, הדס ניסן. אותי אפשר למצוא בספארי, מנסה לשכנע אורנגוטן לצפות איתי בשתיקת הכבשים. הוא כבר ראה, אתה לא ראית, הוא כבר ראה. בגלל זה פניתי לחיות. אפשר למצוא אותי בפייסבוק, אבנר מירב באנגלית, עם וואי בעברית, עם יוד, ובטוויטר כרוכית, אבנר 82. אתם יכולים למצוא קישורים רלוונטיים לכל הנושאים שהזכרנו בפרק באתר שלנו, גיקאוט נמצאת בגיקסטר.co.il/גיקאוט. בפייסבוק אנחנו גיקאוט בעברית או באנגלית, ובטוויטר אנחנו @גיקאוט.il. כמה תזכורות קטנות, אני עושה ערב סטנדאפ על קומיקס, יהיה מצחיק ויהיה גם מפגש מאזינים של גיקאוט, חפשו סטנדאפ קומיקאזה בפייסבוק, מצאתם, תקנו כרטיסים ותבואו, ויהיה נחמד. אני רוצה להזכיר לכולם את הגיקטג השבועי שלנו, איך גייל סימון תציג לראווה את ישבנו של נייטווינג. תייגו עם הashtag nightgeek ומנשנו אותנו בטוויטר, או תגיבו לפוסט בדף שלנו בפייסבוק, ואנחנו נקריא את זה בפרק הבא. תזכורת על גיק מפיק, מה הסיפור של הדרויד הכדור הזה בטריילר של סטאר וורס, מי הוא, מה הוא, מאיפה הוא מגיע, למה הוא ביפ בופ כל הזמן. תייגו עם השטג גיק מפיק ומנשנו אותנו בטוויטר, או תגיבו לפוסט בדף שלנו בפייסבוק, כמובן גם את זה נקריא בפרק הבא. לפני שנלך, כמה תודות, תודה למפיק השידור שלנו, איתי הנדמן, ולרדיו הבינתחומי בהרצליה. גיק אאוט משודרת בבינתחומי 106.2 FM כל יום שני ב-8 בערב, תודה בינתחומי. תודה לבלי אלכסנדר שעיצב לנו את הלוגו ועשה את האיורים שלנו, איורים נפלאים, אני באמת אוהב להיות סיף, זה נחמד לי. תודה לגוסטבו פרידמן שעורך לנו את הפרקים, איזה מלך. תודה לעומר ויול ניניו ולמירי נמנוב שמערכים אותנו בגיקסטר.co.il, ותודה רבה לכם ולכן המאזינות ומאזינים שלנו שהזנתם. אנחנו מקווים שנהנתם איתנו, כי אנחנו בהחלט נהננו איתנו. גיק אאוט פרק 67. אקסלסיור!